מה קורה? עשיתי קרים. מה עשית? קרים. קרים? רגע, אתה כבר אחרי? כן, כבר נקי. אמא קחי אותי. לאן אני אקח אותך? אבל קשה לי אמא להרים אותך. לאן אני אקח אותך? את יודעת שיש לו כבר שערות בביצים? מה? נכון? כן. איפה הביצים שלך? אתה בכלל יודע איפה הביצים שלך? איפה זה? איפה זה הביצים? תראה לי. אמא תרים אותי. לאן? לצידה. לשידה? כן. צחצחת שיניים כבר? כן. אוי, אתה נקי? כן? תראה לי את השיניים נקיות, נראה. המגבת מסתירה. תעשה ככה. יפה. איזה נקיות השיניים האלה. נקי עכשיו. אתה נקי מאוד. נקי. נקי יפה. אתה מפריע לנו להצטלם, מה? אתה נקי ומה? מה אתה? אמא תרים אותי. בסדר, רק תגיד מה אתה. אתה נקי יפה. נקי וריחני. תסתכל אליי. תסתכל אליי. תגיד ביי ביי למצלמה. ביי זה ביי. עובד אני רואה, נכון?